טכנאי באולפן, ולפעמים נדמה לנו שרק בגלל שלא נעים לנו אנחנו אוגרים ספרים על המדפים בבית, כי לא זורקים ספרים, בינתיים הם הופכים לחממות גידול, לאבק, ואנחנו מתעטשים בשקט. בעמותת שכולו טוב מצאו לבעיית הספרים האלה פתרון יעיל, אנושי וידידותי לסביבה. הם הקימו את פרויקט סיפור חוזר. מי שמנהל אותו הוא דולב גוטליב. שלום דולב. שלום, צהריים טובים יואב, מה נשמע? אני בסדר, אתה יודע מה? אני בבית באמת מפוצץ בספרים, ואני לא כל כך יודע מה לעשות איתם, אחרי שאני קורא אותם, ויש לי ידידה שקוראת להם באמת צוברי אבק. אז מה אני עושה עם זה? תראה, בדיוק בשביל אנשים כמוך וכמו כולנו האמת, יש לנו המון ספרים בבית שאנחנו לא מוצאים להם שימוש. הקמנו שירות חברתי סביבתי, שבו אנחנו אוספים את הספרים, ממיינים אותם ומציבים אותם למכירה מחדש בבתי קפה. כל זה בכלל הגיע מעולם אחר לגמרי. אני שייך לעמותת שכולו טוב, שעוסקת בתעסוקה שיקומית וביצירת הזדמנויות תעסוקה שיקומיות למשתקמים מתחום בריאות הנפש, והמטרה שאנחנו באנו ממנה זה תעסוקה שיקומית, כך שיצרנו מין פרויקט שמשלב בתוכו גם את אהבת הספרים, גם את האפשרות לקנות ספר במחיר זול, גם את האפשרות למסור ספרים שאין לנו צורך בהם יותר, ותוך כדי זה לעזור לסביבה שלנו, לחברה שלנו ולאנשים שצריכים לעבור איזשהו תהליך שיקומי בתעסוקה. אז תן לי דוגמה למישהו כזה, כמובן ללא שמות, אבל לאיזה סוג של מגבלות אתם פונים? תראה, יש לנו חבר'ה עם מגבלות שונות, אנחנו פחות עוסקים בהיבט הטיפולי שלהם, זאת אומרת, יש חבר'ה עם סכיזופרניה ופרנויה והפרעות אישיות, כל מחלת נפש שאתה יכול להעלות על דעתך. כשאנחנו פחות עוסקים במחלה עצמה, אנחנו יותר עוסקים בהיבט השיקומי, איך מקיימים אורח חיים ליד המחלה, לצד המחלה, איך אפשר לעבוד, לקום בבוקר לעבודה, להרגיש משמעותי בחיים, ולא לחיות רק בתוך הדימוי שהמחלה מכניסה אותנו לתוכו. כן, אז בואו נהיה רגע פרקטיים, ומעניין אותי לדעת איך אתם קובעים את מחירי הספרים האלה, איך אתם ממיינים אותם, באיזה בתי קפה ניתן למצוא את הספרים המשומשים. תראה, היום, הספר עצמו עולה 20 שקל, אנחנו קבענו את זה כמחיר קבוע לספר. אוקיי. בכלל בעיניי, יצירת אומנות, לתת לה איזשהו, לתמחר אותה באופן שונה, אמר לי פעם מישהו, זה קצת לעשות עוול. אנחנו מתייחסים לכל ספר כספר, כשהרעיון שספרים יותר פופולריים, או יש סביבם יותר התעניינות, אנחנו שמים אותם בבתי הקפה. חלקם אנחנו גם מוכרים באינטרנט או בדוכני מחירה. היום יש את זה ב-60 בתי קפה ברחבי הארץ, כשאפשר למצוא את זה בתל אביב כמעט בכל רחוב, הגענו עד מצפה רמון, עפולה, חיפה. אנחנו שואפים שנוכל לשים יד על המפה ולמצוא בית קפה עם הדף ספרים שלנו. יש רשתות גדולות שהצטרפו אלינו ולוקחות חלק בתהליך הזה, זה רשת אילנס וקפה ג'ו ומזרין וקפה קפה ועוד בתי קפה נוספים. למעשה אנחנו מאפשרים דרך זה גם ללקוחות שלהם ליהנות מספר כשהם יושבים ומחכים לפגישה, או סתם רוצים לבלות אחר הצהריים מעניין עם כוס קפה וספר. אז בוא תגיד לי עכשיו מה צריך לעשות כדי להביא ספרים אליכם על מנת שתחלקו אותם בין בתי הקפה לפרויקט הזה. אנחנו מזמינים כל מי שיש לו ספרים מיותרים בבית ורוצה למסור אותם, להעביר אותם לאחד ממרכזי האיסוף שלנו. זה מופיע גם באתר האינטרנט של סיפור חוזר, וגם אפשר לפנות למספר הטלפון 050-90-20-367, 050-90-20-367. אנחנו מאוד נשמח לקבל כל ספר שימסרו לנו או יעבירו למרכז האיסוף. נשמח להפנות אנשים למרכזים, וחשוב לציין שכל מי שמעביר ספר מקבל הנחה 5 שקלים לרכישת ספר, כך שאנחנו גם דרך זה מעודדים אותו לקנות ספר במחיר זול יותר מה-20 שקלים שבו הצבנו את הספר על המדף. יפה, אז אם יש לכם באמת ספרים מיותרים בבית, המטרה היא באמת חשובה, וגם ככה תוכלו להיפטר מכמה צוברי אבק, אחרי שקראתם כמובן את הספר והוא שוכב כאבן שאין לה הופכין על המדף שלכם. תנו לאחרים ליהנות ממנו, וגם תוכלו בעצמכם לרכוש ספר חדש בהנחה של 5 שקלים. נחזור לטלפון 050-90-20-367, נכון? בדיוק, זה הטלפון של סיפור חוזר, ואנחנו נשמח לקבל כל ספר. חשוב לומר, יש בזה גם היבט סביבתי משמעותי. היום תעשיית הספרים היא התעשייה החמישית המזהמת בעולם, כך שאין טעם להעביר למחזור משהו שעוד אפשר ליהנות ממנו, מוצר שהוא שמיש ואפשר להמשיך וליהנות ממנו, וגם להיבט הסביבתי פה צריך לתת את הדעת. והתרבותי, כמובן.
ותרבותי ותעסוקה שיקומית, שזה ההיבט החברתי. אז הצלחנו ליצור פה הצלחה לכל הצדדים. דולב גוטליב, תודה רבה לך. תודה, צהריים טובים, ביי ביי.